בעודי כותבת את השורות הללו, אני מבינה שעליי להיות אסירת תודה על כך שאני יכולה להעלות אותן על הכתב, על כך שיש לי עדיין אפשרות לשדר אותן. לא בערוצי השלטון חלילה, אבל יש עדיין את ערוץ טוב שבו אני יכולה לצלם את המונולוג הזה, מבלי שתעצור זינזנה כחולת שקלקה, וממנה יקפוץ שוטר ממשטרת המחשבות של יאיר לפיד, ויעזוק אותי על כך שאני מעזה להיות ימנית, על כך שאני מעזה לרצות שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה. כי בישראל של סוף 2022, בדיקטטורה של לפיד, מגישים עתירה לסגור את ערוץ 14 שבו יש השם ישמור ימנים. ובישראל של סוף 2022 עוצרים את טל גלבוע במעצר אלים ומביש, למרות שהיא זו שהותקפה על ידי תומכיו של הרודן לפיד. רק משום שהיא ראש מטה השטח של הליכוד. צפון קוריאה יכולה לקבל מאיתנו שיעורים אחרי ששופטי בגץ פסקו פה אחד שאפשר להעביר נכס טריטוריאלי לארגון טרור בניגוד לחוק יסוד, בלי רוב בכנסת, בלי משאל עם וגם בלי נימוקים. הוד מעלתו יאיר לפיד, שהיה גם בשריון, גם בנומם, גם ירו עליו בלבנון וגם באקדח סיכות במחנה, יודע טוב יותר ממאות קצינים בכירים בביטחוניסטים וממיליוני ישראלים שמתנגדים להסכם, והוא גם לא צריך להסביר, ממש כשם שאינו מנמק לאף אחד, מדוע בהול כל כך לאשר מינוי של רמטכ"ל בתקופת ממשלת מעבר. בישראל של סוף 2022 עומד בראש הממשלה אדם חסר השכלה, שפועל בניגוד לאינטרסים של המדינה, ומזלזל באזרחי ישראל, עד שאינו טורח לברר בכלל באילו נסיבות נעצר מחבל שביצע פיגוע רצחני, וכמעט ביצע פיגוע נוסף, והוא, המלך לפיד הראשון, מפרסם איזושהי הודעה גנרית שבה הוא מודה לכוחות הביטחון, למרות שלא עצרו את המחבל במשך ימים רבים, וגם לא היו אלה שירו בו לבסוף. כל יום שהפרזנטור הריקני הזה עומד בראש ממשלת המעבר, מדינת ישראל שכבר איננה דמוקרטיה, משלמת מחיר כבד. אנשי ימין, לכו להצביע.